אבל יש שלוש דברים מינימליים, שלוש אותות, שזה כאילו השמאלים, זה הסמל שאתה יהודי. זה תעודת זהות, איך שרב לוי אומר תמיד, תעודת זהות. תפילין, ברית, מילה. כמו שכל אחד יודע שמי שאין לו ברית זה השם ישמו, והמחלל שבת בפרסיה דינו כעקום וינו יהיה נסך, אותו דבר התפילין. התפילין זה דבר גדול, למען תהיה תורת השם בפיך, זה מביא חשק ללמוד, זה מחזיק את האדם, עוזר ישראל בגבורה, נותן לו כוח נגד היצר הרע, וזה ממש כל הכוח, יותר וראו כל עם הארץ, כשם השם נקרא לך וירו ממך. אם אנחנו כל העם ישראל היו מניחים תפילין, כל העולם היו מפחדים מאיתם. אז אני אסיים, זה קשור פרשת השבוע גם כן, ויולד נוח, הכרת אלוקים של צדיקים עושים טובים, יש ויולד נוח שלושה בנים, אפשר לרמז בזה שלושה אותות. שם ראשי תיבות שבת מלכתא. להשקיע בשבת קודש. שבת קודש זה החיים שלנו. חם ראשי תיבות, חותם מלך. זה הברית מילה. אחרי זה יפת, תפילין. תפ"י, זה השלוש התיות הראשונות של התפילין. השלוש דברים האלה זה הסמלים שלנו, זה המינימום, זה הכוח שלנו, להשקיע בקדושת התפילין, כל בוקר תתכונן לתפילין ותתפלל כמו שצריך, אז תהיה מאחד הרבנים הגדולים, על כל פנים הצדיקים הגדולים שלנו. והשם יעזור באמת שהאבא והאימא שירבו הרבה הרבה נחת ממנו ומכל יוצא חלצים שיחיו, וכל המשפחה וכל הקהילה פה וכל קצרים וכל הארץ וכל העולם כולו, לתקן עולם במלכות שקה וכל